היי בנות, תודה שחזרתם לעוד סרטון שלי וברוכות הבאות לכל המצטרפות החדשות לערוץ. אני מקבלת ממכן כל כך הרבה הודעות פרטיות באינסטגרם, בפייסבוק, ומרבית ההודעות האלו עוסקות בנושא אחד, החוסר מוטיבציה, החוסר ביטחון, לא להאמין בעצמך, בנות פורשות מהתחום בדיוק כמו שהן חוזרות לתחום אחרי כל כך הרבה שנים. ומכיוון שמאוד קשה לי לענות על כל ההודעות האלו, החלטתי לשבת ולעשות סרטון על זה. עכשיו, יש לי הרבה סרטונים בערוץ בנושאים האלו, אבל לא סרטון כמו שאני רוצה להגיד לך את מה שיש לי להגיד לך. המוטיבציה אצלי באה מהבטן, לא רק מהראש, כי צריכה לבוא מהבטן, הרעב הזה, להקים את העסק ולהצליח בו. כי להקים עסק כל אחת יכולה, שאלה איך אנחנו מצליחות בו. אז אם בא לך להקשיב לי ויש לך סבלנות, תכיני לך כוס קפה, תשעני לאחור ואנחנו כבר מתחילים. את יודעת שאם את רוצה משהו בחיים, אף אחד לא יכול לעמוד מולך, כי את רוצה את הדבר הזה, ואת לא תתני לאף אחד להפריע לך. אבל במרבית המקרים, אף אחד לא עומד מולנו. מי שעומד מולנו זה אנחנו. מי שעומד מולי זה אני. למה? כי זה נובע מחוסר אמונה בעצמי. מספיק שאנחנו נתקלות בקצת קשיים אחרי שסיימנו קורס בניית ציפורניים, זה יכול להיות משהו מול הלקוחה, זה יכול להיות משהו בעבודה, זה יכול להיות קצת קטע כלכלי וכספי שקשה לנו לקנות את המוצרים. מספיק שיגיעו הדברים האלו אחד אחרי השני בתחום ואת מתייאשת ואת מקבלת חוסר ביטחון, ואז עולות לך מחשבות בראש, מה אני צריכה את זה? אולי אני אפרוש. זה כאן, זה מגיע מפה. זאת אומרת, האמונה בראש שלנו שאנחנו רוצות להצליח היא לא מספיקה. את צריכה מפה, מהבטן, שיהיה לך כאבי בטן כדי להצליח, שאת לא נותנת לעצמך להיחשל במה שהתחלת, בדרך הזאת שבחרת ללכת בה. משפחה, חברים, בעלך, אימא, חברה טובה, כולם יגידו לך בתחילת הדרך כשאת מיואשת, עזבי, מה צריכה את זה, בשביל מה לך, תראי מה קורה, לכי תחפשי עבודה מסודרת נורמלית שבה תוכלי להתפרנס בסוף החודש בכבוד, איך בכלל תתחילי עסק? את פשוט צריכה להגיד לא יודעת. זה מה שאני אמרתי, לא יודעת, אבל אני אתחיל ואני אמשיך ואני אראה לאן אני אגיע. כי אני רוצה להצליח בזה ואני מאמינה בעצמי, אני מאמינה בעצמי שאני אוכל לעשות את זה. זה לא כזה קשה, אני צריכה לבוא מהבטן ולבוא ולהגיד לעצמי, התחלתי, אני ממשיכה, אני לא מפסיקה, שום דבר לא ישבור אותי. ותאמינו לי שאני יודעת בדיוק מה אני מדברת, כי לפני 15 שנה הייתי בדיוק באותו מקום, אבל לא אפשרתי לעצמי להישבר. ואתן חושבות שהיה לי קל? היה לי סופר קשה. והרגעים האלו שאמרתי לעצמי, וואלה, מה אני צריכה את זה? יאללה, אני חוזרת למשרד עורכי דין שעבדתי בו, מה אני צריכה את כל זה? היו כל כך רבים שאני בעצמי לא מבינה מאיפה הכוחות האלו ששאפתי כל הזמן, אבל ידעתי דבר אחד, אני לא רוצה להיחשל, אני אוהבת. את נכנסת לתחום מאהבה, את אוהבת את זה. אומרים לך שיש לך את זה. נכון, אתן מכירות את המשפטים האלו? שהמשפחה, החברות אומרות, יו, איך יש לך את זה? הלקוחה הראשונה, השנייה, רואות את האהבה שלך בתחום. אז למה לפרוש? למה לעזוב? אז מה אם יש קשיים? אני אתן לכם דוגמה. וזה גם ממני, מהניסיון שלי. אישה שמנסה להיכנס להיריון, נשואה הרבה שנים, והיא הולכת לרופאים וטיפולים, והרופאים אומרים לה שיהיה לה דרך מאוד קשה לעבור, וגם לא בטוח שהם יצליחו. הם יעשו את כל מה שהם יכולים. היא מוותרת, היא פורשת, היא אומרת, טוב, יאללה, לא יהיו לנו ילדים. היא עושה הכל כדי שהיא תוכל להיכנס להיריון. היא מאמינה בעצמה שהיא תוכל לעשות את זה. אז היא הולכת לרופא הזה ולבדיקה הזאת ועוברת את הדבר הקשה הזה. היא עושה הכל. למה פה זה אפשרי? ובעסק שלך, שיום אחד תשבי בכיף ותפרנסי ותתני לילדים שלך כל מה שאת רוצה, את תקני את כל מה שאת רוצה. משהו שלי לא היה לפני 15 שנה, בדיוק במקום שלך. כי אני מקבלת הרבה הודעות מבנות שאומרות לי שהמצב הכלכלי מאוד קשה וקשה להם להמשיך שוב ושוב ושוב. אני אגיע לזה גם כן.
אבל כשאת לא נותנת לעצמך להישבר ואת מאמינה בעצמך, את תצליחי. אני רוצה פשוט לחזור על זה כמו מנטרה כל הסרטון, בשביל באמת להדגיש לך שלהצליח בעסק, לפני הכל, לפני שאת קונה מנקד או מכחול, זה קודם כל האמונה בעצמך, בך. אני יכולה, אני אצליח, אני אפתח עסק ואני אצליח. מהנקודה הזאת זה מתחיל. כשאני הולכת לישון בלילה, אני תמיד אומרת לעצמי, וזה שנים ככה, איזה כיף, איזה יום פורה היה לי, איזה טלפונים היו לי, איזה דברים אני הולכת לקדם, לקוחות חדשות נכנסו, למדתי קישוטים חדשים, איזה כיף של יום. אני הולכת לישון ואני מחכה כבר לבוקר כדי לקום ולעשות עוד דברים חדשים. כאילו הרעב הזה להמשיך ולהמשיך ולהמשיך הוא לא נגמר. בדיוק כמו שיש בתחומים אחרים בחיים, שאנשים כל הזמן הולכים להשתלמויות ולימודים ומשפרים את עצמם, יש המון מה להתקדם בתחום שלנו. את לא חייבת להישאר באותו מקום, וזה כל הכיף. כי אני חושבת, אני לא הייתי עוזבת אישית משרד עורכי דין, אם הייתי צריכה לשבת כמו פעם, עם המניקור הפשוט והלק, לא לק ג'ל, הלק הרגיל, וככה הייתי צריכה לשבת מהבוקר עד הערב. יש לנו כל כך הרבה מה להציע היום בתחום, כל כך הרבה דברים לעשות, שתמיד יש איפה להתקדם. וזה דרייב מאוד חזק להתחיל איתו. כי את אומרת, אני מתחילה בנקודה מסוימת, אני לא יודעת לאן אני מגיעה, עם כל האנרגיות שיש לי, וכל הכוח רצון שיש לי, והמוטיבציה שיש לי. כי אני עוד פעם אומרת, המוטיבציה לפחות אצלי מגיעה מהבטן ולא רק מהראש. זה קל מאוד, מאוד לתכנן תוכניות, ללכת ללמוד, לצאת, אני אעשה ככה ככה, וכשיש קשיים את פורשת. למה? כי זה בא רק מהראש. אבל אם זה בא מפה, מבפנים, אז את לא תפרשי. ואת זה אני רוצה להעביר לך. אני יכולה לספר לכם שלפני הרבה שנים שפתחתי את החנות הראשונה והתחלתי לעבוד, יצאתי מהבית, הייתי עובדת בצורה מטורפת. אבל אני רק רוצה להראות לך את המוטיבציה שבאה מהבטן לעבוד ככה. הרבה אנשים אמרו לי, איך את יכולה, איך את מסוגלת? כי ידעתי שיום אחד אני אקצור את הפירות ואני אוכל לשבת ולעבוד בצורה הכי כיפית ובצורה שאני רציתי לעבוד בה. בעסק משלי, עם לקוחות משלי, ללמד ולהמשיך קדימה לעוד תוכניות שרציתי לעשות. התאומים שלי היו קטנים, הם היו במעון, וליאור הגדול שלי היה בן 5 בגן. ואני זוכרת שהייתי הולכת לפתוח את העסק ב9 בבוקר, אחרי שהייתי מפזרת אותם במעונות ובגנים, וזהו. ומפה התחלתי קדימה. הייתי עובדת עד בערך 3:50, כמו כל אימא שיודעת את זה, צריך להוציא את הילדים מהגנים ומהמעונות. הייתי מוציאה אותם עד 4:30 יושבת בבית, שאיזה 15-20 דקות זה רק להגיע הביתה. ב4:30 הייתי לוקחת שוב את עצמי ויוצאת לחנות ויושבת שם, ולא היו הרבה לקוחות, ומחכה. לפעמים הייתי עובדת עד הלילות, כי היה עבודה, התחילה לזרום העבודה. וככה הייתי יושבת ועובדת במשך שנה, שנתיים. כי אז עברתי עוד חנות, אבל לא הפסקתי לעבוד בצורה רצחנית. כל הזמן, כל הזמן עבודה, כי את צריכה להכניס משכורת, וכל לקוחה נוספת זה משכורת. אז את צריכה עוד ועוד ועוד לקוחות כל הזמן. וכשאת יוצאת החוצה, אז יש גם הוצאות. זה לא כמו שאת בבית. אז את לוקחת אחריות, את מתחייבת למשהו, ואת עומדת בו. את לא פותחת עסק ואת אומרת אחרי 3-4 חודשים, טוב, אין לי לקוחות, בסוף השנה אני אסגור. לא, כי כשלא היו לי לקוחות, וכשהבריזו לי, הייתי יושבת, וכל מי שנכנסת אליי למכון, יודעת שבחלון ראווה יש כמות ענקית של קישוטים. הייתי עושה כל פעם קישוט, בכל הברזה. לא הייתי יושבת בחוסר מס. לא הייתי יושבת והייתי ככה מחכה שמישהי תיכנס. תמיד פעלתי, תמיד עשיתי משהו. וככה עבדתי. שישי שבת לא עבדתי. זה היה מוקדש רק למשפחה, לא טלפונים, לא טלוויזיה, אני גם שומרת שבת, אז זה הכי קל בעולם, אבל הקדשתי למשפחה, וכל השבוע הייתי עובדת בצורה רצחנית. בעלי היה שותף מלא איתי, כי הוא לקח על עצמו מלא, כי אני נהדרתי בשביל לפתוח ולהקים עסק, להקים את היסודות שלו. כשאת עושה את זה בצורה הזאת, ואת לוקחת אחריות, ואת לא אומרת באמצע, אני אפרוש כי קשה לי, ותאמינו לי, מלא קשיים היו לי, מלא.
כן, הפסקת קפה מדי פעם, באמת מאוד רציתי לדבר איתכן, כי מאוד קשה לי לחזור על עצמי כל פעם בהודעות פרטיות, ולכן החלטתי באמת לפתוח את הסרטון הזה שנקרא מוטיבציה, ולתת לכם כל מה שאפשר, כדי שבאמת תעצרו רגע, תחשבו, ואל תפרשו כל כך מהר, ואם את במקרה חושבת ללכת וללמוד בניית ציפורניים, אז תחשבי עוד קצת, כי אני לא רוצה שיגיע מצב שאחרי כמה חודשים תחליטי שאת פורשת, שזה מעל לקוחותייך. אז חבל לי שתבזבזי את הכסף על קורס וחומרים לפני שאת באמת חושבת עוד צעד אחד קדימה. עכשיו בואי נגיע רגע לנושא של הכסף. זה נושא מאוד מאוד קשה, זה קטע כלכלי. יש השקעה, והשקעה לא קטנה, אבל היא לא סופר גדולה, ואפשר לעמוד בה. אם קשה לך לבקש את הכסף מהמשפחה, מההורים, כדי ללכת ללמוד, כדי לקנות חומרים, כדי להחזיק את עצמך כל חודש כלקוחות. בהתחלה אין הרבה לקוחות, המכון שלך לא מלא. אתם יודעות, זה עוד נקודה שעם מה זה חורה לי ועם מה זה כואבת לי. יש איזושהי אשליה שכל אחת שהולכת ללמוד בבית ספר היא יוצאת סופר מקצועית. האשליה הזו צריכה להיפסק. אף אחד לא אומר את זה. לא ברשת, לא בבתי ספר, לא בפורומים מסוימים של בונות ציפורניים. אף אחד לא מדבר על זה. כל מי שהולכת ללמוד בניית ציפורניים לא יוצאת מקצועית. תשכחי מזה. אני הוצאתי סרטון על זה כאן בערוץ, על הפרקטיקה ועל להתאמן ועל הניסיון המקצועי שאת צריכה לרכוש לפני שאת מקבלת לקוחות, ותוך כדי שאת מקבלת לקוחות שמבינות את זה ויודעות את זה, כדי שלא יבואו אליך בטענות ואז יורידו לך את הביטחון. זה מאוד מאוד חשוב להבין, הפרקטיקה בתחום הזה מאוד חשובה. את יוצאת מבית ספר, את נתקלת בבעיות. בוא נגיד בהנחה שלמדת מצוין. עדיין אין לך פרקטיקה. את לא יכולה לסיים בניית ציפורניים כל כך מהר. מניקור, לק ג'ל, התקלפויות, התרוממויות, שבירות. יש מלא בעיות בתחום. מה עם הלקוחות? יש הרבה לקוחות שהן לא כל כך נחמדות והן מורידות לך את הביטחון. אז יש כל כך הרבה במה להתעסק. כשאנחנו מסיימות את הקורס והמחשבה הזאת שאני יוצאת והנה עכשיו אני פותחת שולחן ומתחילה לעבוד, היא מאוד מדכאת, היא מאוד מייאשת. ולכן חשוב לי גם להגיד לך באותה נשימה, את הולכת ללמוד, תורידי קצת ציפיות, תעשי תיאום ציפיות לזה שכשאני יוצאת מהקורס אני לא ישר יכולה לעבוד. זה לוקח זמן. זה לוקח זמן לא רק לקבל את הביטחון בעבודה ואת הפרקטיקה, אלא ביטחון מול לקוחות. לקוחה שבאה ושואלת אותך למה נשבר לי, את צריכה שיהיה לך תשובה. את צריכה להיות מקצועית. לכן האשליה הזאת צריכה להיפסק. אז בואו נחזור לעניין הכספי. אז כמו שאמרתי, אם אין לך ממי לקחת, לא מאמא, אבא, משפחה, אין לך ממי לקחת, יש מקום שאפשר לקחת ממנו. בנק. זה לא כל כך קשה, לא מדובר כאן במשכנתא, ולא מדובר כאן במיליון שקלים. לוקחים הלוואה, עושים את החישוב מראש, כמה צריך בתור התחלה. התחלה ללימודים ולקניית חומרים בסיסיים, לא צריך להשתגע, את לא צריכה לקנות את כל הצבעים של הלק, את כל הצבעים של ההפקות, את כל סוגי הקישוטים, מתחילים עם הבסיס, הולכים לפי העונות, אם את לומדת בחורף, את קונה צבעים של חורף, וגם העליתי סרטון על זה, ואם את לומדת בקיץ, אז את קונה את הצבעים של הקיץ, וככה בכל דבר על השולחן העבודה שלך, על מנת לשמור על הכסף ולחסוך אותו לדברים אחרים שאת צריכה על השולחן. וההלוואה הזו לא צריכה להיות כל כך גדולה, אבל מה את מקבלת בתמורתה? בתמורה לזה שאת לוקחת הלוואה על השם שלך, את מקבלת אחריות, אחריות שאת תפרעי אותה. וזאת נקודה כל כך חשובה במה שאני אומרת לך, כי כשאת לוקחת על עצמך משהו שמפחיד אותך, בכל זאת לקחת הלוואה, ואולי לא תצליחי, אולי לא יהיו לקוחות, איך תפרעי, האחריות הזאת תיתן לך את המוטיבציה כן לעשות דברים, וכן ללכת, וכן להביא את הלקוחות, וכן להתמקצע יותר, כי את צריכה לפרוע אותה בסוף החודש. אם לא יהיה לך מה לפרוע, ולא יהיה לך מה להחזיר, זה פחות, זה פחות. כי כשאני נמצאת בסוג של הלוואה,
אני יודעת שאני צריכה לקחת אחריות ואני צריכה להתנהל כאדם בוגר שמבין שאני צריכה לפרוע את הכסף. ולכן המוטיבציה שלי לעבוד יותר חזק ויותר שעות וללכת לשוטט ולהביא את הלקוחות, אז היא הרבה יותר חזקה ואני הרבה יותר מהר גם מצליח. זה נקודה מאוד מאוד חשובה שחשוב לי שתביני אותה. היום בלחיצה לעכבר את יוצאת החוצה ונמצאת בכל המדיה. לי היה קשה, אני שוטטתי ברגל, אני עברתי חנות אחרי חנות, מקולת אחרי מקולת, והצעתי את השירותים שלי, פליירים, כרטיסי ביקור, אני פיזרתי יותר מ-1,000 פליירים ביום, בכל ערב. את לא מבינה כמה היה לי קשה בתחילת הדרך. היום זה הרבה יותר קל, את הרבה יותר יכולה לחשוף את עצמך מהבית, מהעסק שלך, לא צריכה לצאת החוצה. אתרים, רשתות, אינסטגרם, פייסבוק, קבוצות, ולא קבוצות של בונות ציפורניים, אלא קבוצות של זה לקוחות פוטנציאליות שיכולות להגיע אלייך. אם זה קבוצות של אימהות בגן, אימהות בבית ספר, קבוצות לא יודעת מה של בישול, אימהות שמבשלות, קבוצות של איפור, אם הם מאפשרים את זה. על זה אני מדברת, לפרוץ החוצה. כי אם את נמצאת בקבוצה של בונת ציפורניים, זה בסדר, זה סבבה, אבל שם את לא תפרצי החוצה, שם אין לקוחות, שם יש בונות ציפורניים. יש הרבה שאומרות לי את זה, ואני פשוט בהלם מהמחשבה הזאת, שהם באמת חשבו שמשם יגיעו לקוחות. כן, תתפלו, הרבה בנות חשבו ככה. לכן אני באה ואומרת, מוסיפה, כאילו, אוקיי, תהיי בקבוצה הזאת, אבל לכי לעוד קבוצות, לכי לקבוצות שיש שם נשים שהן לקוחות פוטנציאליות בשבילך. תפרסמי את עצמך, תרי עבודות, אפילו תעשי על הידיים שלך, אפילו תעשי על יד אימון, תרי צבעים, ג'לים, לקים. לא חסר, במיוחד בתחילת הדרך שאין לך עבודה, ואת יכולה לשבת מהבוקר עד הערב, בניקוי השעות של הבית, הילדים וכל מה שזה, ולשבת, אני הייתי יושבת בלילות, בקושי הייתי ישנה, ולפרסם את עצמך, ולעשות כל מה שצריך, להשקיע בדברים שאת צריכה, כדי להוציא את עצמך החוצה. היום זה הרבה יותר קל, לכן את מבינה, יש המון דברים שאת כן יכולה לעשות. אבל כל הדברים האלו באים מפה, מהבטן. אני יודעת שאני חוזרת על עצמי, כי לבוא מכאן זה לא מספיק, זה לא מספיק, כל אחד בא מפה. אבל כשאת באה מהבטן ואת אומרת לעצמך, אני אצליח, ממש ככה תעמדי מול המראה, אני אצליח, זה לא יעזור לאף אחד, במיוחד לא לעצמי, כי מי שמפילה את עצמי זה רק אני. רק אני, מהחוסר ביטחון, מהחוסר אמונה, אולי לא כדאי לי, כל השאלות האלו מפילות אותך. תמשיכי להיות חזקה ותגידי רק את המילים האלו לעצמך. החיים קצרים, בשביל לשקוע ברחמים עצמיים, לכולנו יש את זה, וכולנו עברנו את זה. תסלחו לי, כן? כולנו, ללא יוצא מן הכלל, יושבים בשירותים. ולמה אני אומרת את זה? כי אין אף אחת טובה יותר ממך. כל אחת שקוראת לעצמה מאסטרית, או הצמידו לה את התואר הזה של המאסטרית, את יכולה להיות בדיוק כמוה. זה חשוב לי שתביני את זה. את לא פחות טובה ממנה. ההבדל ביניכם, שהיא קראה את התחת ועבדה קשה בשביל להגיע לזה. וגם את יכולה לעשות את זה. את פשוט צריכה רק להאמין בעצמך, ולא להתייאש. כי אם את לא מאמינה בעצמך, לא אמא ולא בעלך ולא חבר ולא המשפחה יוכלו לעזור לך בזה. גם כשאת מאמינה בעצמך ואת מראה לכל העולם, לא יעזור, אני ממשיכה, אני מאמינה בעצמי, אז כולם יהיו עמומים מהביטחון שלך ואפילו ירצו לסייע לך. כי הם רואים כמה שאת רוצה את זה. זה כמו שאמא רואה את הילד שלה רוצה משהו כל כך חזק, היא תעשה את הכל כדי לעזור לו, כי היא רואה את הרצון שלו. היא רואה את זה שהוא מאמין בעצמו והוא רוצה את זה מאוד. זה בדיוק ככה, אנחנו בדיוק אותו דבר. אבל גם חשוב לי, בד בבד, להגיד לך שאל תיבעלי גם מהמילה מאסטרית, אל תיבעלי ממישהי שאת רואה אצלה עבודה מושלמת וקישוטים שאת אומרת לעצמך, אמא, איך אני הולכת לעשות כזה דבר? אל תיבעלי בכלל, כי הדברים האלו דורשים זמן ועבודה קשה. אם את תשקיעי ותעבדי קשה
בדיוק כמו שאני מספרת לך על עצמי, ולי היה מאוד קשה, גם בקטע הכלכלי, ואני אף פעם לא מתבייש להגיד את זה, וגם בקטע של העבודה, וגם בקטע של הלקוחות, היה לי סופר קשה, מאוד קשה. אני אפילו סיפרתי כמה פעמים שהייתי חוסכת מהפה שלי אוכל. אתם יודעות, אנחנו לפעמים בשבת קונים נשנושים, מפנקות את עצמנו בדברים טובים. ואני, היה לי מאוד קשה לפנק את עצמי בשבת, כי כל כסף הכי קטן, הייתי קונה עוד אבנים, ועוד פצירות, ועוד משהו, כי אני גם הייתי עושה הרבה לקוחות ולא הייתי גובה כסף. רק שיבואו, שיהיה לי על מי להתאמן. אז אפילו מהאוכל שלי חסכתי, כדי שהיום אני אוכל לשבת ולהגיד, איזה כיף לי. ואפילו להתחייב על מוצרים ודברים שאני רוצה לעצמי באופן אישי, והראיתי כמה באינסטגרם וגם בערוץ כאן, ואני יכולה לעשות את זה בתשלומים ולקחת אחריות על זה, כי אני יודעת שאני עובדת. אני מאמינה בעצמי שאני אפרה את כל התשלום הגבוה של המוצר הזה שקניתי והשקעתי בו, כי אני לוקחת אחריות ואני מאמינה בעצמי שאני אצליח לפרוע אותו. הכל בא מפה, מהבטן, ובזה שאת מאמינה בעצמך. זהו, אני מאוד מקווה שנהנית מהסרטון והצלחתי ככה לחזק אותך ולתת לך. יש לי המון מה להגיד. ואם אתן אוהבות סרטונים מהסוג הזה ותרצו שאני אמשיך בעוד הרבה מאוד דברים שיש לי להגיד, אז פשוט תרשמו לי מתחת לסרטון בתגובות מה אתן חושבות, מה אתן מרגישות, נתקלתם בזה, כי אני, בנות מגיעות לכאן אליי למכון ומספרות לי שהן פרשו לפני שנים והן חזרו בזכות הסרטונים כאן בערוץ. וכל פעם שמישהי מספר, אתמול בא לכאן מישהי מירושלים והיא אמרה לי, תקשיבי, אני פרשתי לפני שנים, למדתי ופרשתי, והתחלתי לראות את הסרטונים שלך, ראיתי בגוגל, נכנסתי אלייך לערוץ, ואת כל כך חיזקת אותי, וראיתי מלא קישוטים באינטרנט, שאמרתי לעצמי, איפה, איך אני אחזור לתחום, יש פה מלא דברים. ולאט לאט התחלתי לראות סרטונים שלך, גם של הדגמות, של קישוטים, והתחלתי, ובניתי לי מקום קטן, והתחלתי לעבוד, ואתן לא מבינות מה זה עשה לי, איזה אושר זה. ובגלל זה אני גם תמיד רושמת לכם בסרטונים, אל תפרשו, אל תוותרו, כי אני יודעת מהסיפורים של בנות אחרות שהן פרשו והן חוזרות. אז אני מאוד אשמח לשמוע את כל מה שיש לכן להגיד. אני קוראת את כל התגובות, בדרך כלל אני נמצאת יותר ביוטיוב כדי לענות, מאשר בהודעות פרטיות בפייסבוק ובאינסטגרם, אבל אני אשמח שתעקבו אחריי גם שמה. וזהו, ואני באמת מקווה שתרמתי קצת וחיזקתי ועודדתי, במיוחד אותך שאת נמצאת לפני פרישה ואת לא יודעת מה לעשות כי השקעת כל כך הרבה כסף, אז אני רוצה שלא תוותרי ותאמיני בעצמך בדיוק באמונה שהתחלת שהלכת ללמוד בבית ספר. אז תודה שצפיתן ונתראה כמו תמיד בסרטונים הבאים.